ערב טוב לכולם. הנה המדריך המלא לעונשים בבית. העונש הראשון הוא העונש הספונטני. הילד לא עשה את מה שהוא צריך היה לעשות. ואז אתם מתעצבנים. בא לכם לפוצץ או את עצמכם או את מי שמולכם, ובמקרה זה הילד שלכם, ובלי לחשוב הרבה אתם חודש בלי מחשב, שנתיים בלי חברים, אין טלוויזיה מהיום והלאה. העונש השני הוא העונש המתוכנן. העונש המתוכנן הוא אחר. אתם מנבאים שהילד לא יעשה את מה שהוא אמור לעשות. ואז אתם אומרים, אם אז. במרוקאית הייתי אומרת, וואו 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 מה שמחכה לך, ובשפה תנכית הייתי אומרת, ורוח העונש מרחפת על פני הבית. תרגישו את הפחד. תרגישו, אתם מרגישים? וואו וואו וואו, מישהו ידבר בטלפון באמצע ההרצאה שלי. תיזהרו לכם. אז ערב טוב לכולם. שמי אורית סליקטר. אני עובדת סוציאלית, אני מנחת קבוצות מטעם מכון אדלר, אני מטפלת במשפחות, יועצת, מדריכה, הורים, מורים, גננות, ואני בת 45, שבוע שעבר, נשואה. אימא ל3 ילדים מתבגרים, ואני יכולה להגיד לכם שמה שלמדתי במהלך השנים עזר לי מאוד מאוד להעיר ולשפר את היחסים בבית. וזה מה שאני אוהבת לעשות. את הידע שלי להעביר הלאה. ואני מקווה שזה מה שיקרה היום גם בערב. את הידע שלי אני אעביר לכם באמת בתקווה ואמונה גדולה שאפשר להעיר ולשפר את היחסים בבית. אז ממה נדבר פה הערב? אנחנו נדבר על עונשים. אנחנו ננסה להבין למה אנחנו כהורים מענישים. תתפלאו, יש הרבה מאוד יתרונות לעונש. אבל אנחנו גם נדבר על החסרונות של העונש. ואנחנו נדבר על האלטרנטיבות לעונשים בבית. במשך המפגש בערך כשעה, אתם מוזמנים לקחת חלק פעיל, לשאול שאלות, להסכים איתי. אפשר גם להתנגד, לתת דוגמאות ממה שקורה אצלכם בבית. הכי חשוב, לכבות פלאפונים. אז בואו נתחיל. מה שקורה זה שכשמגיעים אליי הורים לקליניקה, או שמגיעים אליי הורים לקבוצות הורים, אני שואלת, למה הגעתם? אם היה לי זמן, הייתי גם שואלת אתכם, למה אתם הגעתם? ואני מגלה שבסך הכל התשובות של ההורים די חוזרות על עצמם. מה זה אומר? הורים אומרים, אנחנו הגענו, כי מה? מה אתם רוצים? אז הם אומרים ככה, אנחנו רוצים שהילדים ישתפו איתנו פעולה. יותר ממה שהם משתפים היום. עכשיו, אם אני אגיד לכם את האמת, מה שהורים באמת באמת רוצים, שכל מה שהם אומרים, הילדים יעשו. אבל זה סוד רק בינינו, גם אני קצת רוצה את זה לפעמים. דבר נוסף שההורים רוצים, יחסים טובים ואווירה בבית. אני חושבת שגם אתם רוצים את זה. הורים רוצים גם להכין את הילד לחיים. מה זה אומר? הם רוצים ילדים עצמאיים, אחראיים, שילכו בעולם עם תחושת ערך גבוהה, וגם שככה ידעו להסתדר בחברה. והיום בעיקר הורים רוצים שהילדים שלהם יהיו מאושרים. על זה אני יכולה לעשות הרצאה בפני עצמה, אבל גם אני רוצה שהילדים שלי יהיו מאושרים. ולמה אני מספרת לכם מה הורים רוצים? אני מספרת את זה, כי אם זה מה שאתם גם רוצים, אז בואו נבדוק בערב הזה, האם עונשים מקדמים אתכם לכיוון המטרות שלכם, או אולי מרחיקים אתכם מהמטרה שנמצאת כאן על המסך. אוקיי? אז זאת הסיבה. והייתי רוצה לשאול אתכם, שאלה ראשונה, בואו נבדוק ביחד למה אנחנו מענישים. מה היתרונות, מה יוצא לנו מזה, למה זו שיטה כל כך נפוצה. אז אני אשמח לשמוע מה אתם אומרים.
למה השכנה שלך מענישה לדעתך? תראו, אנחנו לא באים לשפוט פה אף אחד, ולא לתת ציון על ההורות. כל מה שאנחנו רוצים זה במשך שעה, אולי קצת יותר, לשים משהו על נושא על השולחן ולבדוק אותו. לבדוק אותו, להתבונן בו, מה היתרונות, מה החסרונות, אז בואו נראה. אם משתמשים בזה כל כך הרבה שנים, כנראה שיש סיבה. שילד ידע להבחין בין טוב לרע. שילד ידע להבחין בין טוב לרע. על ידי זה שניתן לו עונש. אוקיי. למנוע התנהגות מסוימת. למה זה צריך למנוע התנהגות? כי מה? מסוכנת, מזיקה, מפריעה לאחד האנשים אחרים בבית. הוא צריך לקבל עונש כדי להפסיק לעשות דבר שפוגע באחרים, או בעצמו, או כי זה מסוכן. מה עוד? לא שמעתי. אם הוא לא עושה, הוא מקבל את העונש, זה לא כדי, כאילו... אוקיי. זו תוצאה של. ומה אתה אמרת? הרתעה. ליצור התניה. בואי, שפה, מה הכוונה התניה? התניה, שאם... אני יודעת שאם ילד יודע שאם הוא עושה משהו שהוא נגד החוקים המקובלים, הנורמות המקובלות, הוא יודע שיקרה משהו לא טוב. אוקיי. אני תכף אסביר את מה שהיא אמרה, אבל תודה. עוד מישהו? שם למעלה, אתם רואים, אתם יכולים להתקרב, זה בסדר. אני אומרת שזה ממה שאנחנו בדקנו, אנחנו מעבירים את זה עליו. זאת אומרת, אולי אנחנו לא יודעים משהו אחר בעצם. אז אנחנו משתמשים בזה. אוקיי, עוד מישהו? לא. אז בואו אני ככה אראה וסכם את היתרונות, ויש יתרונות. אז אנחנו באמת רוצים ליצור הרתעה, פחד, כדי שהילד לא יחזור על המעשים שלו. מה שאמרה הגברת הנכבדה כאן היא בעצם אומרת את הדבר הבא. בפסיכולוגיה ההתנהגותית, או כשמאלפים חיות, אם הם עושים איזשהו משהו, הם מקבלים על זה מכה, זה לא נעים, נכון? אז הם לא יחזרו על אותו דבר. אבל אם הם יעשו משהו, והם יקבלו אחר כך אוכל או משהו לפה, דג לפה או משהו כזה, אז הם יעשו את זה שוב. וזה בדיוק אותו דבר. אונס. אנחנו רואים את הדבר הבא. הילד עושה פעולה. אם אחר כך מצמידים לזה איזושהי חוויה לא נעימה, אז הוא לא ירצה לחזור על זה. וזאת הסיבה שזה מרתיע. יש לנו אמונה שעונש מקדם חינוך. מאפשר לילד ללמוד. ושאתה אמרת את זה, או משהו קרוב. יש לנו באמת ציפייה לשינוי בהתנהגות של הילד כתוצאה מעונש. עם ילדים קטנים, עונשים עובדים מאוד מאוד טוב. למה? כי הם תלויים בנו. הם מאוד בקיאים הילדים. אנחנו נותנים עונשים כדי ללמד אותם לקח, שיצטערו על המעשה הזה. אתם זוכרים את הגננת שאומרת, או את אמא שאומרת, אתה תצטער על מה שעשית. זוכרים את המבט הזה? זוכרים את הטון הזה? אוקיי. עונש הרבה פעמים יעיל בטווח קצר. שאתם יושבים בסלון עם הילד, והוא רוצה לשים את הנעליים שלו על הספה, אתם מביטים בו בעיניים, והוא יודע שזה לא כדאי. כי אם אז הוא לא יעשה את זה. שאלה, מה יקרה? שלא תהיו בבית. האם גם אז הילד לא ישים את הרגליים על הספה? לא יודעת? ועל זה לא דיברתם, שעונש משחרר כעס. אנחנו מתפוצצים, הרי אמרנו להם את זה, והזהרנו אותם. הרי אני ידעתי מה עומד לקרות. והוא לא הקשיב. הוא לא הקשיב, ועכשיו אני ממש חסר אונים. וברגע הזה, עונש, וואו, משחרר. אז בואו גם לנו יש זכויות לשחרר את הכעס שלנו. אז יש יתרונות לעונשים, כן? מישהו רוצה עכשיו פתאום לו עוד איזשהו משהו שקשור ליתרונות של עונש? לא. בסדר. אוקיי. הזנים שלא בא להם לחשוב רגע, אז זה האוטומט המהיר, כאילו, משהו שזה פותר את זה באמת כמו שתלכו אולי בטווח הקצר ולא לטווח הארוך. אוקיי, באמת, זה האוטומט. זה מה שלמדנו מהדור הקודם.
והייתי רוצה לשאול אתכם, כשאתם מענישים, או השכנים שלכם, ואתם לא, מה אתם מרגישים באותם רגעים? איך זה אצלכם? אם אתם יכולים ככה לשתף. סיפוק. סיפוק? כן. אוקיי. בואי, למה סיפוק? כי יש איזושהי תחושה שקצת ניצחנו במאבק ואפשר למנוע משהו. אוקיי. סיפוק. ניצחתי במאבק. תודה רבה. מה עוד? מה תלוי בתגובה של הילד? כי זה יכול לעורר רגשות אשם. אוקיי. וילד שמקבל את זה אולי יותר, תלוי, אני חושב שזה מאוד תלוי בתגובה של הבנים שלי. החוויה שלך תלויה בתגובה של הילדים. אז בוא שתף אותנו קצת בחוויות כשאתה מעניש, איך אתה מרגיש עם זה. ככה תפרוס איזה מניפה של רגשות מול זה. אז אני אומר, זה קורה בדרך כלל באמת במצב של מצוקה איזושהי מסוימת, שלי כהורה. אז אני כהורה נמצא מבחינה רגשית במצוקה, ולפעמים יש רגשות אשם אחר כך גם. כן, כן. לפעמים. יש פה איזשהו משחק כוח. אוקיי. מי הסמכות? מי קובע את הכללים? זה דומה למה שהגברת הראשונה אמרה. העניין הזה של ניצחון, אז באמת חוויה של... אוקיי. מי אומר את המילה האחרונה? אוקיי, אז תודה רבה. בוא נראה. אז אנחנו באמת שאנחנו מענישים, הרבה פעמים אנחנו נמצאים בכעס מאוד גדול, אנחנו נמצאים בחוסר אונים, אני רואה שעושים לי ככה, לפעמים ייאוש, כבר לא יודעים מה לעשות, אז זהו, נקרא לו כל הקיצים, אז זה מה שאני עושה, נותן עונש. רצון קצת לנקום, רצון להכאיב, זה כאילו קצת בשפה של כוח, מחזק, נראה לו מה זה, רצון לגרום לילד להצטער על המעשה הזה, אוקיי? והרבה פעמים גם קצת חרטה, קצת אשמה אחר כך, ולפעמים התנצלות, במקרה הטוב, כי לפעמים הורים אחרי העונשים גם מתרפסים, שגם זה נמצא. ומה שהייתי רוצה שנעשה עכשיו, זה להגדיר מה זה עונש? אז בואו נראה. עונש, למה נתקע לי? רגע. היא פעולה, גמול, סנקציה או מניעת דבר שהורה נוקט בשל מעשה או מחדל, ויש בזה נימה של נקמה קצת. אני אראה לך מה זה. זאת אומרת, המקום הזה אני אכאיב לך כדי שתלמד את הלקח. פה לפעמים כשאני אומרת את זה להורים הם קצת מתקוממים, אבל אני באמת חושבת שצריך להקליט אותנו כשאנחנו נמצאים במצב הזה כדי לשמוע את הנימה הזאת בקול שלנו. ובמקום שאני אגיד לכם, תקשיבו, בואו תחשבו מה הילדים שלכם חושבים כשאתם מענישים אותם, אני רוצה לעשות משהו אחר. אני חושבת שכשמדברים על אנשים, כל אחד מכם יש לו איזשהו עונש שהוא זוכר מהילדות שלו. לפחות אחד, אוקיי? אם תצליחו שנייה, לרגע קטן, להתחבר לאותו עונש שאתם לא שוכחים אותו. והייתי רוצה לשמוע חוויות. אל תשכחו, אנחנו דור שאותנו הענישו יותר מאשר את הילדים שלנו. הנה התלחששויות, זה בכל זאת מעורר כאן משהו. אני חושבת לך שאני לא חייבת להתחבר למקום הזה, מספיק שאני מסתכלת על הילד שלי כשאני מענישה אותו, ואני מבינה את המקום. זאת אומרת, חלק מזה זו הסיבה שאני באתי לפה, כי אני רואה שהוא נעלב מזה. הוא נעלב מזה. זה מעליב אותו, זה יכול להיות נורא תלוי בנסיבות, זה יכול להיות של השפלה, ומזה אני אמנע, אני לא אעליך אותו בעצת הפרהסיה, ולא, זאת אומרת, אני אדבר איתו, אבל לא משנה, כאילו, זאת תחושה, גם אני לא זוכרת... ואת לא זוכרת עונש העניש אותך? אני תוצאה את החינוך המשותף, הכל נמחק. הבנתי, היא נמצאת במצב של הכחשה, מה שנקרא. בסדר. ובכל זאת... אני חושבת שזה נורא תלוי בגיל.
שהענישו אותך? אוקיי, אז מה שאני רוצה, שחשוב לי, שאני שאלתי את השאלה הזאת לפני שאני נותנת לך לדבר, וסליחה שהתפרצתי, בואו לא נדבר תיאוריה, כי תיאוריה זה תיאוריה. בואו ננסה לבדוק את זה דרך עצמנו, אוקיי? וזה הכי אותנטי שיש. כי אני יכולה לבוא, לשפוך עליכם את מה שאני חושבת שאני יודעת. אבל אם תנסו להעביר את זה דרך עצמכם, תהיה לכם הבנה הרבה יותר גדולה של הדברים. אז בואי תנסי להיזכר. בגיל העשרה, אני הייתי תלמידה מאוד גרועה, וההורים שלי לא הרשו לי לצאת לבלות בגלל שהציונים שלי היו מאוד נמוכים. אני אמרתי לעצמי, מי בכלל שיגידו לי לא לצאת? כאילו זה עורר בי מין שנאה. עורר בי מין שנאה כזאת, מי הם בכלל שיגידו לי? מה? בגיל העשרה, הנה מורה, תקשיבי מה חשבו הילדים, מה חושבים כנראה היום? כן. רוצה גם? בואי שתפי בחוויה שלך האישית. ואז בחוויה האישית היה המון כעס. כן. ואז פתרתי את הבעיה נורא בקלות. איך? שזה גם תתני למוראי. פשוט נטשתי. זאת אומרת, נטישה היא תוצאה של חוויה מאוד קשה, כואבת. נטישה זה דרך של כל אחד יכול להתמודד בצורה אחרת. כשאתה ילד בן 3, ואומרים לך, אתה עכשיו לא יכול לראות טלוויזיה, אז אתה בילד בן 3 שלא יכול עכשיו לראות טלוויזיה, כשאתה ילד בן 16 אתה יכול לקחת את הרגליים וללכת. אוקיי, זה אחד החסרונות של אנשים, דרך אגב, שהוא מתאים יותר לילדים קטנים, גדולים פחות תלויים בהורים, באמת. וניתוק היא אחת הדרכים, זאת אומרת, ניתוק מההורים. אוקיי, תודה רבה על השיתוף האמיץ. עוד מישהו שזוכר עונש, ספרו גם למה, זה בכלל יהיה כאן מטעמים ומחייכות שם. קדימה. איך הרגשתם כשהענישו אתכם, גם אם אתם לא רוצים לשתף בחוויה של מה עשיתם? עוד מישהו? רגע, כן. כן, אסף שהוא בן דוד שלי. למה? נו. כן. שילמתי לו כסף כדי שהוא יענה. כן. כן. אני זוכר עונש גם בגיל ההתבגרות, כל פעם היו מאיימים עליי, ולפעמים זה גם היה קורה, שהחרימו לי את הגלשן. אם אני לא אעשה משהו בלימודים, או זה או זה, כאילו מאיימים לקחת את הכיף שלי. את הכיף הכי כיף שלך, לגעת, כשאני אמרתי עונש, זה כאילו, יש בזה נימה של אני אראה לך, זה בדיוק מה שאסף אומר, כי גלשן זה הדבר הכי יקר לו בחיים והכי משמעותי, אז אנחנו דווקא בנקודה הזאת נכאיב. ואיך הרגשת, אסף? כמובן, זה היה ונורא בשביל שיאיימו עליי, שיקחו את הגלשן, שאני לא אגלוש, מבחינתי זה היה ממש אקט של סירוס של הפן שלי, של הכיף שלי, זה היה ממש אקט מאוד מצמצם. זה עבד? לא, אני הייתי כמוה. אוקיי, נטש, ניתוק. אוקיי. והגברת שרצתה קודם? אני שהייתי קטנה ממש קטנה, הספיק לי שאבא שלי אמר לי, אוקיי, תזכרי את זה. וואו, וואו, וואו. זה התחיל אותי מספיק. זה מה שנקרא רוח העונש מרחפת על פני הבית. שימו לב, זה משהו שנמצא באווירה, אוקיי? זה מה, כשנכנסים לבתים, לפעמים אפשר להרגיש את המקום הזה. אתם רוצות לשתף אותנו? ממש אתם נסערות משהו. זה לא ייגמר טוב. או לא ייגמר טוב, אוקיי. אז בואו נראה. אז מה החסרונות של שימוש בעונש? גם בשביל זה הגעתם לכאן. אני חושבת שאחד הדברים בעונש, מה הקשר הרי בין איך שילד לומד, לבין לקחת ממנו את הדבר שאהוב עליו ביותר, ובו הוא מרגיש שהוא הכי אהוב והכי ממצא אותו, והוא הכי מתפתח במקום הזה. אין קשר הרי בין הסיבה לבין התוצאה. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים ללמד ילד את הקשר בין ההתנהגות שלו לבין התוצאה
של ההתנהגות שלו, כשנותנים לו עונש שלא קשור בכלל להתנהגות שלו. הילד מרגיש שההורה שאמור להגן עליו, בעצם מכאיב לו במקום שהכי הכי חשוב לו. עכשיו, אתם כהורים, הרי אם הייתי אומרת לכם שהגננת או המורה בבית ספר מכאיבה לילד שלכם במקום הכי הכי חשוב לו, אתם כמו לביאות הייתם מסתערים עליה, נכון? אבל אנחנו עושים את אותו דבר כשאנחנו מענישים. אנחנו בעצם אומרים, רגע, אני מכירה אותך הכי טוב, אני יודעת את כל הנקודות הכי רגישות שלך, ושם אני אפגע בך. למה? זה הנימה של הנקמה, זה הנימה שמכאיבה בעצם. הילד לא מפנים למידה מתוך איזושהי הבנה של ערך, הוא פועל מתוך פחד, מספיק שאבא אמר, אני אראה לך מה זה, אוקיי? זו שיטה שבעצם יש בה איזושהי ציפייה לילדים צייתנים. אני אומר ואתה עושה, אוקיי? עכשיו, תראו איך זה לא מסתדר. כן. וגדלים לחברה צבאית וככה, שהם צריכים ללמוד להיות חיילים. ובא לכם איזשהו משהו שיעזור להם לשנות את הזו, אבל זה סוג של הישרדות. אוקיי, בואו נסתכל על זה מעוד נקודת מבט, למה שאת אומרת. אנחנו רוצים, אם נחזור לשקף הראשון, ילדים עצמאים בחשיבה שלהם. להיות עצמאי בחשיבה, זה לא לעשות כל מה שאומרים לך. אפרופו בצבא, אם נותנים לך פקודה שהיא בלתי, איך זה? חוקית בעליל, אז אני אמור לא לציית לפקודה הזאת. אבל זה רק לילד שאת מאפשרת לו באמת חשיבה עצמאית גם. זה אומר שאנחנו לא יכולים מצד אחד לדרוש 100% צייתנות, מצד אחד להגיד, תשמעו, אנחנו רוצים לגדל ילדים עם חשיבה עצמאית, אוקיי? כשהילד שלנו ילך ברחוב ויעצור אוטו ויגיד לו, בוא תיכנס אליי לרכב, אתם לא רוצים שתהיה לו צייתנות. אבל לא מדובר על קיצון כזה, זה לא שאומרים לו, כאילו, תהיה חייל עומד או וואט, כאילו, תעמוד טוב לכל מה שאומרים לך. כאילו, צריך איזשהו מסלול צייתנות מסוים בחיים, כאילו, מן הסתם, אנחנו בחברה ש... אני אגיד באיזה מובן אני מאוד מסכימה איתך. אני מסכימה איתך שהחיים זה לא רק בא לי, לא בא לי. מכירים את זה? כי בחיים לפעמים עושים כי צריך. אני מסכימה איתך. כן, בהחלט. מרות, נכון. כי צריך לדעת לקבל מרות באיזשהו אופן. אין מה לעשות, ללמוד את זה. אני בטוחה בזה, ואני חושבת דרך אגב שמי שמנהל את הבית זה ההורים, וההורים הם אלה שקובעים בגדול מה יהיה בבית ומה לא יהיה בבית. מסכימה? אנחנו מדברים על זה שוב, החסרונות של עונש, המניע הוא חיצוני, הוא לא מניע פנימי. אני יכולה לומר שבבתים שהשפה של עונש היא כל הזמן השפה בבית, הילד לא ינוע בעצם בלי המנוע הזה של העונש. זאת אומרת, אין עונש, כאילו אין איום לעונש, הילד לא יזוז. דרך אגב, אם שמתם לב, בשקופית הראשונה רשמתי המקל והגזר, אוקיי? אני אותו דבר רואה ביחס לפרסים, לא שונה. זאת אומרת, ילד שאתה כל דבר תתגמל אותו בפרס, הוא לא ינוע ללא הפרס. אותו דבר בעיניי. לעתים הילד הרבה פעמים מרגיש שהוא שילם מחיר, ולכן הוא יכול לחזור להתנהגות. בסדר. אז לקחה לי את המחשב, לקחה לי את הטלוויזיה, אני מוכן לשלם את המחיר, ואז מה? אנחנו תקועים, לא? בעיה. בואו נראה, יש עוד שקופית על המשך של חסרונות בעונש. העונש מגביר כבוד למי שיש לו כוח. דרך אגב, אפרופו פה, מה שיכול מאוד להיות שאותם ילדים, כשהם יהיו בעמדה של כוח, הם יפעילו את אותו דבר לילדים שהם חלשים מהם במסגרת בית ספר, בחברה. הוא משפיע על הטווח הקצר ולא הארוך בדרך כלל, כי כשאמא לא בבית אנחנו יכולים לעשות כי היא לא רואה. ודבר נוסף, מתקיים מסחר בבית. פה מישהי אמרה את זה, לכל דבר יש מחיר. אז הילד יכול להתווכח, מה קרה לך? על זה שלא הכנתי שיעורים, לא לקחת ממני את המחשב ליום אחד, ועל זה את נותנת לי 3 ימים, מה קרה פה? זאת
זאת אומרת, מתחיל בכלל סחר, מחר, ילדים מתחילים להתווכח איתך מה העונש הראוי, זאת הופכת להיות שפה. אחת הבעיות היותר גדולות, שאם כל הזמן משתמשים בזה, רף העונשים והשכר עולה. שוב אני חוזרת ואומרת, שזה אותו דבר עם פרסים. בהתחלה שהוא קטן, אתה אומר, תוציא מהמדיח 3 שקלים תקבל. תעשה שיעורים, תקבל סוני. ואז זה מתגבר ומתגבר, ואז הילד אומר, אמא, אם את רוצה שאני אעשה תעודת בגרות, אני רוצה לבוא באוטו לבית ספר. אוקיי? זאת אומרת, זה רק ילך וילך, כי מה שנקרא, יש שם הקעיה. אני כבר אדיש קצת או לעונשים, או לפרסים. אותו דבר. דבר נוסף, אני חושבת שמחיר מאוד כבד הוא שילד מפסיק לספר על טעויות שהוא עשה. כי אם אני יודע שאני אספר על טעויות שעשיתי ואני אקבל על זה עונש, אני שומר את זה לעצמי. מה שאומר שאתם בונים חומה מול הילדים שלכם. במקום שבבית תהיה אווירה טובה, במקום שבבית תהיה אווירה פתוחה שילד יוכל לשתף אתכם במה שהוא עשה, אתם תביעו את העמדה שלכם על מה שהוא עשה, כל מה שהוא עסוק בו זה לפחד פן תגלו ותענישו אותו. אוקיי? מחיר בעיניי מאוד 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 כבד. ושוב, כמו שאמרנו, הוא לא יעיל בגיל מבוגר. אני רוצה להרחיב עוד של חיסרון ושימוש בעונש, וזה אתם עשיתם עבורי עבודה נפלאה. הילד לא באמת מפנים את האנרגיה שלו להסקת מסקנות. אתם מכירים את זה שאומרים, לך תשב בצד ותחשוב על זה. יקום כאן מישהו אחד שאמרו לו, לך תשב בצד ותחשוב על זה, שזה מה שהוא עשה. חשב על המעשה שהוא עשה. לא, באמת. אף אחד לא קם. אף אחד לא קם. כי הדבר היחיד שמעניין אתכם, ואמר אסף, ואמרה, את אמרת, ועוד אחת אמרה, שמה שבאותו רגע מרגישים, זה הילד מרגיש פגוע, הוא מרגיש לא אהוב, הוא מרגיש לא שייך, פוגעים בו במקום שהכי חשוב לו, ומה שקורה, במקום להפנות את המחשבות הנשגבות על ההתנהגות שלו, הוא עסוק בלכעוס על ההורה. עסוק בלכעוס על ההורה, הרבה פעמים עסוק ברצון לנקום, ומי שדיבר על מאבקי כוח, זה בדיוק המקום של מאבקי כוח. אז הפסדתי בקרב הזה, אבל אולי אני אנצח בקרב הבא, אוקיי? ואז מה שקורה זה נפגע הרצון לשתף פעולה. שימו לב מה רוצים הורים, שהילדים יותר ישתפו פעולה. מה הם מקבלים? נפגע הרצון לשתף פעולה, או בכלל ניתוק, כמו ששמענו פה בקהל. ונפגעים היחסים במשפחה. אוקיי? אז שוב, אנחנו רוצים שהילד ילמד להתנהג באופן שעולם, ותואם את הסדר החברתי, כמו שאמרת, את למעלה. אבל אנחנו לא רוצים את זה ככניעה למבוגר, בגלל פחד. אנחנו כן רוצים את זה כדי למנוע את התוצאות של המעשים שלו, אוקיי? שיבין את הקשר בין המעשה שלו לבין התוצאה. ואם זה לא ברור, תכף זה יהיה יותר ברור. והרבה פעמים מה שקורה, אנחנו מונעים מהילד את התוצאות שלו. ואז מה שקורה, הוא לא לומד לא לבחור ולא לקבל אחריות על המעשים שלו. עכשיו, אני אומר ככה, אם הייתי רוצה לסכם, האם באמצעות שימוש בעונשים, עכשיו הייתי רוצה ככה, כמו באצטדיון בלומפילד, הייתי שואלת אתכם שאלה והייתם עונים לי בקול רם, אנחנו נקבל ילד צייתן, מפחד או ילד אחראי? התשובה היא צייתן. האם אנחנו באמצעות שימוש בעונשים, הבית יהפוך לזירת מאבקים או ישפר את היחסים? זירת מאבקים חד משמעי. האם הילד ילמד להכאיב למישהו במקום שהכי חשוב לו, או לקחת אחריות על המעשים שלו? להכאיב, זה מה שהוא ילמד. והאם הדרך להעביר ערכים היא באמצעות כוח? שאלה, אוקיי? או באמצעות עקביות והתמדה.
חושבת שילד שכל הזמן מענישים אותו, מבין שפה של כוח. ולא שפה של התמדה, ולא שפה של קביעות, ולא שפה של דוגמה אישית. ואז בואו נחזור למה שהתחלתי. האם אנשים עוזרים להשיג את מה שההורים רוצים? שיהיו יחסים יותר טובים בבית? אווירה יותר טובה? לא. שהילדים ישתפו יותר פעולה? בדרך כלל לא, או שזה עוזר בטווח קצר. האם זה באמת מלמד את הילד להיות אחראי על המעשים שלו? גם לא. והאם הם יותר מאושרים? עם אווירה של כעס, רצון לנקום או להתנתק מההורים, זה לא בדיוק ילד מאושר. אוקיי, אז לא. וזה הגעתם לכאן, מה כן? אז מה האלטרנטיבה? האלטרנטיבה הראשונה שמציעה התיאוריה האדלריאנית נקראת תוצאות טבעיות. הגדרה. מה הן תוצאות טבעיות? תוצאות טבעיות הן תוצאות שקורות כתוצאה טבעית של פעולה. המחיר שמזמנים החיים, הטבע, על בחירה שגויה. יד אדם לא מתווכת בין הבחירה לבין התוצאה. בואו נראה מה אמרתי פה בעצם. דוגמאות. אם תסתובב בהרבה זמן, תהיה לך סחרחורת. באמת, אנחנו אומרים, מה זה הדוגמה הטיפשית הזאת? ואני רוצה לספר לכם, הייתה לי קבוצת הורים באינטל לפני כמה שנים, ורבע שעה הורים סיפרו לי איך הם הגיעו לגן שעשועים. הילדה רצתה להסתובב בקרוסלה, והיא הסתובבה. ואז הם חשבו שזה יותר מדי, כי מה שיכול להיות זה שתהיה לה סחרחורת, אז הם אמרו לה לרדת, והיא אמרה שהיא לא רוצה לרדת. אז הם הורידו אותה בכוח, אז היא ברחה להם והיא עלתה שוב לסחרחרה, ואז הם לקחו אותה שוב בכוח, וצעקו, ולקחו אותה מגן השעשועים, וכולם בוכים, והם באו וסיפרו במשך רבע שעה את הסיפור הזה. ומה את חושבת? הם שאלו אותי. אז אמרתי, מה קורה לילד שמסתובב הרבה בקרוסלה? תהיה לו סחרחורת, אולי הוא יקיא. אמרתי, אוקיי. ומה יקרה אם תהיה לה סחרחורת או שהיא תקיא? יהיה לה לא נעים. נכון. אז תוצאה טבעית היא הדבר הבא. אתה בא לילד ואומר לו, תשמע. תחשבו מה כאילו קרה, כי כתוצאה כל אחר הצהריים שלהם נהרס, בגלל שהם רצו למנוע ממנה את הלא נעים הזה. את הקשר בין הפעולה לבין התוצאה הטבעית שמזמנים החיים. וכל מה שהיה צריך לעשות זה לבוא לילדה ולהגיד ככה. תקשיבי חמודה שלי, כשמסתובבים הרבה זמן, יש הרבה פעמים סחרחורת ולפעמים יש ילדים שמקיאים. אם את רוצה להמשיך, קחי בחשבון שזה מה שיקרה. ואז מה? הילדה יכולה לבחור להמשיך להסתובב או לא. עכשיו, אם היא תמשיך להסתובב ולא יקרה לה כלום, שגם זה קורה, בסדר גמור. אבל אם היא תסתובב והיא באמת תרגיש לא טוב, אז היא תרד, היא תקרא לאמא שלה, ואמא שלה תחבק אותה, ותגיד לה, אוי, זה באמת לא נעים שיש בחילה, בואי שבי קצת לידי, תשתי כוס מים, תרגי. לא נפגעו היחסים. הילדה למדה שמי שמסתובב הרבה מקבל סחרחורת. הכל בסדר. לימדנו אותה להרגיש את החיים. תהיה הקשר בין התוצאה שלה לבין המעשה שלה. אבל אני אתן לך דוגמה טריוויאלית שאני נתקל בהרבה כהורה. כן. זה ויכוח בחורף איך הבנות צריכות להתלבש. עם מעיל או בלי מעיל? נתתי דוגמה? הנה. כן. עכשיו, אם הילד יחלה, אני לא יודע, יש על זה גם... כן. לא ברור אם נעשים חולים מזה או לא, אבל... נכון. יש ויכוח על זה. כן, אבל אם אנחנו הולכים בסצנריו שזה מחלה, כן. אז מי שצריך להישאר איתו בבית זה ההורים. זה אינטרס שלי מעבר לסיפור של ה... מה אתה בעצם אומר, ותודה רבה לך, אתה אומר, אני אסביר לך אורית למה אני לא יכול לאפשר תמיד את התוצאות הטבעיות. ואני מסכימה איתך. זאת אומרת, אתה כהורה צריך לבחור. אבל מה שאני רוצה זה פה לתת לך עוד כלי שאתה יכול להשתמש בו ולחדד לך אותו. בסדר? אז אולי לא תמיד תשתמש, כי אתה לא תמיד תרצה לשלם את המחיר, אוקיי? אבל אני חושבת שהרבה פעמים, אם תהיה מודעות לכלי הזה של תוצאות טבעיות, אתה תחסוך הרבה מאוד ריבים עם הילדים שלך, והם ילמדו את הקשר בין המעשים שלהם לבין התוצאה. רגע, יש פה התלהבות, ניתן לה להירגע, וניתן עוד דוגמאות. אם לא תלמד, לא תצליח במבחן. עכשיו, כמה לפעמים אנחנו רבים על זה עם הילדים,
עכשיו, יש ילדים שלא צריכים ללמוד, להתכונן למבחן מצליחים, אבל יש כאלה שכן צריכים להתכונן כדי להצליח. עכשיו, כל כך הרבה פעמים... נכון. אבל אני יכולה להגיד לך שהרבה פעמים ההורים לא מאפשרים לילדים להיות בחוויה שהם לא הצליחו. כי הם כל כך הרבה רבו איתם והענישו אותם בבית. ואז בעצם הילד לא מצליח להבין את הקשר בין המעשה שלו לבין התוצאה של החיים. אוקיי? לא תתחלק במשחקים עם חבר, הוא לא ירצה לבוא אליך שוב. זו דוגמה, אין קבוצת הורים שלא מביאים לי את הדוגמה הזאת, וגם בקליניקה. הרבה פעמים. מה הבעיה, אני שואלת? מגיע חבר עם אמא שלו, שהיא חברה הכי טובה שלי, והילד שלי לא מתחלק. איזה פדיחות. אז אני אומרת לו, להתחלק. והוא לא רוצה, והילד השני, אני רואה שהוא כועס עליו. אז אמרתי לו שזה לא יכול להיות. ואז מה שקורה זה, האמא מתחילה לריב עם הילד שלה, למה הוא לא מתחלק? כי לא יפה להתנהג ככה. אוקיי? ואז אני שואלת את ההורים, ומה יקרה אם הוא לא יתחלק? אז הן אומרות, אז הילד השני ירצה ללכת הביתה. ואז אני שואלת, האם פעם אחת אפשרתם את זה? אפשרתם לילד לחוות את זה שהחבר הולך הביתה? אז אומרים לי, לא. אז איך הילד ילמד? איך הילד יבין לקשר את ההתנהגות שלו לתוצאה? שוב, מה צריך לעשות? אתה מסביר לילד, אם לא תחלוק את המשחקים שלך, דני, החבר הכי טוב שלך, לא ירצה להישאר פה. ואתם נותנים לילד לבחור, או לחלק את המשחק, או לא להתחלק במשחק. לחלוק במשחק. זה גם קונפליקט של איפה אנחנו כהורים, כי אם את אומרת, אם זה חבר שלי, כן. אז אני גם לא רוצה שהחבר שלי ילך. זאת אומרת, זה... יפה. עוד פעם מה הוא אומר? אני לא רוצה לשלם את המחיר. אבל המחיר... אז פה צריך לעשות... תמיד אני אומרת, בוא נעשה מאזניים. מה אני מרוויח, מה אני מפסיד. אז אני בפדיחות מהחבר שלי, על איזה ילד יש לי, איזה ילד גידלתי, מה זה אומר עליי כאימא, כן? אבל זה אחד. והדבר השני, זה בעצם, מה יותר חשוב לך, שהילד ילמד איך להתנהג בחברה, או שיהיה לך קטע קצת לא נעים מול ההורה. זה אתה מחליט כהורה, אני לא יכולה להחליט מה חשוב בשבילך יותר. אבל אם אתה רוצה לצאת מזה, אז יש לי פתרון. ברור, בסדר. אז הוא צריך להחליט מה יותר חשוב. החינוך שלו, אחר הצהריים עם הקפה הנחמדים עם החבר. לא, כי יש כאלה למה אני אומרת? בגלל ההורים שיושבים את זה ואומרים, כי לא נעים לנו. בעצם, לא נעים לכם. נכון, אבל מה שהייתי ממליצה הרבה פעמים להורים, וזה מאוד עובד, זה להגיד, תקשיבו, אנחנו עכשיו בקצת חינוך לילד, ששתף פעולה איתי, אני מודיעה, אני לא אתווכח עם הילד שלי אם הוא לא יתחלק וזה, הוא צריך ללמוד. בכלל, תמכור לו את התוצאות הטבעיות, ובכלל תלמד אותו גם, וגם יכול להיות נחמד. מה המקרים שהתוצאה עבור הילד היא לא כזאת ברורה? לי יש ילד בין 2 ו-4 וילד בן 9 חודשים. ילד 2 ו-4 מאוד מאוד אוהב את אח שלו הקטן. לפעמים קצת יותר מדי. חבק חזק. כן. אבל לפעמים זה גם במודע. זאת אומרת, זה לא באמת סתם חיבור חזק. באמת, עכשיו, אוקיי, לתת לזה לקרות ומה? תוצאה טבעית, הילד יתרסק. מי יתרסק? הקטן יתרסק, אמא שלו תתרסק. אז הוא לומד גם מחושב, שזה גם יפה. אני לוקחת את תקופות שבהן הסיבה והתוצאה היא מאוד ברורה, והתוצאה עבור הילד היא מאוד ברורה. ההישג שלו הוא מאוד ברור, ואני מאוד מקבלת וגם די פועלת על די, אבל יש מקרים שבהם מבחינת הילד הוא לא מפסיק. למה לי להפסיק? מה יכול לקרות? יש אח שלי יבכה? אז שיבכה. יכעסו עליי? אז אוקיי, אז איך מונעים את אוקיי, אז אנחנו תכף ניגע, יש מקרים שבהם אי אפשר להשתמש בתוצאות טבעיות. לדוגמה, ילד שרץ לכביש, בוא ניתן לתוצאה הטבעית של האוטו שידרוס אותו. אי אפשר לתת לזה לקרות. ומאחר ואי אפשר לתת לזה לקרות, אנחנו צריכים להשתמש באמצעים אחרים, כמו הרחקה לדוגמה מהכביש, כן? אבל את מחדדת את הקשיים, תכף ניגע בקשיים, בסדר? ומה נעשה עם הקשיים האלה? עוד דוגמאות עם ילדים יותר גדולים, למרות שלא כל כך ראיתי אוכלוסייה עם ילדים מבוגרים נדמה לי, לא תיקח מפתח, תישאר בחוץ. למה זה עונש? לא,
בבית זה בסדר, אבל אם את... אז תחזרי הביתה עכשיו. למה אני צריכה להפסיק עכשיו את הכוס קפה עם החברה שלי, כי אתה לא לקחת מפתח? אז אם פעם אחת הוא יישאר בחוץ, ופעם שנייה הוא יישאר בחוץ. למה? מי אחראי לזה שהוא ייקח מפתח? איך הוא ילמד אחריות אם הוא לא יחווה מה קורה עכשיו שימי לב, אני לא באה בנימה של אני עושה לך דווקא. להפך. זה באמת, כאילו את שאלת שאלה וככה אני רואה שאת מאבדת אותי. אני אומרת, הילד מתקשר, אמא, איפה את? דרך אגב, היום קרה לי עם הבת בת 18 שיש לי. אמא, איפה את? אמרתי, אבא שלח אותי להחתים מישהו. מתי את חוזרת? אמרתי, זה ייקח לי עוד כמה זמן, אז מה קרה? היא אומרת, כי לא לקחתי מפתח. אמרתי, כן, בסדר, מבאס קצת תחכי, כי כאילו, ייקח לי זמן. עכשיו, אני נמצאת איתה בבאסה. אני בצד שלה, אני לא נגדה, אני לא עושה לה דווקא. שסיימתי את מה שהייתי צריכה. באתי הביתה, והיא חיכתה. זה לא משנה מה. האם את צריכה לקום לי לשתות קפה עם חברה, בגלל שהילדה לא הייתה אחראית ולקחה מפתח? ילדה בת 18, אפילו ילד בן 10. אם אנחנו אומרים שיוצאים מהבית, לוקחים מפתח, ואתה אחראי לזה, ומי שלא ייקח, יצטרך לחכות בחוץ עד שמישהו אחר יבוא. אלה החיים. כי מה אחר כך קורה? אנחנו כהורים כל הזמן עובדים. אנחנו רצים אחריהם עם הסנדוויץ', לפעמים עם הבעל ששוכח את הסנדוויץ' שהוא נמצא שם למעלה. אנחנו אחראים לרוץ כדי להביא להם את המפתח. אנחנו עובדים, אבל איך הם ייקחו אחריות? אנחנו רוצים ללמד את הילדים להיות עצמאיים, להיות אחראיים. זאת המטרה, זו מטרה טובה. אני לא עושה לו דווקא, אני לא נלחמת, לא נמצאת במלחמה, אבל הוא צריך ללמוד את הקשר בין המעשים. זאת אומרת, עם ילדים יותר צעירים שאת רוצה שהם... יצחצחו שיניים לדוגמה. או יצחצחו שיניים לדוגמה, או נדעת מה, לא יצחצחו את החפצים שלהם בכל הבית, אלא יצחצחו את הדברים אחריהם. זה לא תוצאה שהיא... אז רגע, עשית לנו קצת ערבוב. בואו ככה נתכנס חזרה. מה הקושי? אנחנו מדברים על קשיים בתוצאה טבעית, כי יש עוד סוג של תוצאה. קודם כל מה צריך לעשות? אני מחדדת לכם מה צריך לעשות שוב, ותראי כמה זה שונה מעונש. אני כהורה מטריע, מזהיר מה יכול לקרות, אני לצד הילד, בכל נעים, שיוצאים מהבית, לוקחים מפתח, אם לא תתנהג יפה, חבר לא ירצה לבוא אליך, אם תסתובב הרבה פעמים, תהיה לך סחרחורת. אתה מאפשר לילד לבחור, לנהוג כאילו לבחור איך להתנהג, ולקחת אחריות על התוצאה. אם לא לקחת מפתח, אז לא תחכה בחוץ עד שמישהו יגיע. ואם הסתובבת הרבה זמן, אז תהיה לך תחושה לא נעימה, אוקיי? ואז אני לא מתערב. אני נותן לטבע להפעיל את התוצאה, או לחבר להפעיל את התוצאה. ואז אני גם יכול לגלות אמפתיה לילד. אני בצד של הילד, אני לא נגדו. אני לא זה שמכאיב בנקודה הכי רגישה אצל הילד. זה באמת לא נעים שיש סחרחורת, בוא תשתה מים. איזה באסה שאת צריכה לחכות עד שאני אבוא. ואת מבזבזת זמן כשאת צריכה לנסוע לרכבת עוד מעט. זה המקום. זה כל כך שונה מעונש. אוקיי? גם מאוד חשוב. השפה, טון הדיבור שלנו. הכל צריך להשיג אחרי אמרנו מה יכול לקרות. ומה היא באמת. ופה אני מתחברת למה שאתה אמרת ומה שאת אמרת. הרבה פעמים המחיר יתרחש במועד מאוחר יותר. לך תסביר לילד בן 2, אם לא תצחצח שיניים, יהיו לך חורים. אין לו עוד מושג של זמן בכלל. הוא לא מבין את זה. זה בעיה. ואנחנו נראה מה נעשה אם אי אפשר להפעיל את התוצאות הטבעיות, כי זה מסוכן. אחר כך אנחנו כולנו נסבול, אנחנו והוא. אנחנו כהורים צריכים לשאת את המחיר, כמו שאמרת, ואנחנו לא רוצים לשאת את המחיר. למה אני צריך להפסיק עם החבר שלי את השיחה הנעימה, או דרך אגב, לא משנה. להורים קשה שהילד יישא את המחיר. אותם הורים שלא רוצים שהילד לא יצליח במבחן. ופה אני יכולה לספר לכם עכשיו סיפור שקרה לי ביום חמישי עם הבן שלי, שהיה לי קשה שהוא ישלם את המחיר. יש לי בן, שמו עידו, והוא קם בבוקר, אחרי שהוא עשה התעמלות, התקלח, ירד למטה,
אמר, טוב, איפה המחשב של גל? ואיפה גל? אמרתי, גל הלכה לצבא, היא ככה לא נמצאת כאן יומיים בבית. אמרתי, טוב, איפה המחשב שלה? יש לי מבחן היום. אין לי מושג איפה המחשב. אז הוא מתחיל לחפש את המחשב, ולא הצלחנו למצוא את המחשב, אני אפילו עזרתי לו, דרך אגב, לחפש את המחשב, ואני אומרת בלב איך הוא משאיר את זה לרגע האחרון, שעוד מעט הוא צריך לצאת מהבית, ויש הסעה. ואז אחותו הקטנה המקסימה אומרת לו, דודי, תקשיב שנייה, אני קופצת לשכנים, אני אשאל את השכנים אם יש להם מחשב, והיא קופצת לשכנים ממול, והיא אומרת, כבר הילדה יצאה להסעה, אין מחשב. הוא אומר, טוב, אני יוצא למבחן, ואין לי כיתה ט', אין לי מחשב, והוא יוצא והולך לכיוון ההסעה. אחרי כמה זמן מגיע השכן עם פיג'מה, ואומר לי, שמעתי שחיפשת מחשב, הנה מחשב. ואני מחזיקה את המחשב ביד, ואומרת, האם לקחת את האוטו ולנסוע להסעה, תחנת הסעה, ולהשאיר את המחשב בבית? ונצא לפרסומות. נסעתי כי לא רציתי שהוא לא, כאילו... את מבינה? אבל תקשיבו, הסיפור לא נגמר בזה. עכשיו, הוא תלמיד טוב, אני באמת לא חוששת, לא לביטחון, ובכל זאת נסעתי יותר מזה. כשאני עומדת לעשות הרצאה, ההרצאה ככה מלווה אותי ככה במשך כל השבוע לפני, ואני אומרת לעצמי, יש לי 2 דקות להחליט אם אני הולכת או לא הולכת, מה כאילו אני עושה עם את התוצאות הטבעיות, האם הוא ילמד מזה? ורצתי והבאתי לו. עכשיו, אני מגיעה לתחנת ההסעה עם המחשב ככה, וילד בכיתה ט' צועק, אמא, את מלכה! אני לא יודעת, רגע. ואז חזרתי הביתה, והוא עשה את המבחן, ובשעה 10:30 אספתי אותו ללכת איתו לרופא עור, והוא נכנס לאוטו, ואני אומרת לו, תגיד, עידו, איך היה מבחן, פה, שם. אמרתי, תגיד, את האמת, בפעם הבאה, יש סיכוי שלילה לפני תחפש את המחשב? ככה ברכב, הוא מסתכל עליי, לא יודע. ואז אני הבנתי שאני מה זה לא מלכה. ממש ממש לא מלכה. כי הוא לא הבין. כי הוא לא נסע בתוצאה של המעשה שלו, שאם אתה לא מכין את הדברים מראש, לא יהיה לך. הוא כן למד שאמא שלו תרדוף, ואמא שלו תעבוד, ואמא שלו תלך. איזה למידה. ציון גרוע הייתי נותנת להורות שלי באותו בוקר, אני חושבת. כי הוא אמר לי, לא יודע, זה לא. ואם הוא היה חווה את זה שהוא נמצא במבחן ולא היה לו מחשב, הוא לא היה מצליח לעשות שאלה אחת, מה היה קורה? אז לא היה מצליח במבחן הזה, אבל הוא היה זוכר את זה. אז סיפור איך אני נפלתי בחוסר היכולת לחשוב שהילד יישא את המחיר. לפעמים, כמו שאמרתם, זה מסוכן מדי. ואז מסוכן מדי, אני ארחיק את הילד מהכביש, אני משתמש בתוצאה הגיונית, ותכף נגיע לשיניים, לדוגמה, כי אם יש פה ילדים קטנים, אז זה מאוד רלוונטי. לפעמים ההורים חושבים שהמחיר נמוך מדי, כאילו זה לא מספיק שהחיים לימדו אותו. חוץ מזה אני גם צריכה לתת לו עונש, זה לא מספיק, והרבה פעמים ההורים חוששים מהתגובה של הסביבה, שגם זה מסתבר מאוד מניע אותנו, הפדיחות מסביב. ואם יש כאן קיבוצניקים אולי זה יותר חזק. אולי נשאל שאלה רגע. בוודאי. בעניין אסף והגלשן. כן. הילד גם מחליט שהוא לא רוצה לגלוש עם חגורת הצלה. ואנחנו חושבים שזה מאוד מסוכן. מה עושים? לוקחים אותו גלשן, לא נותנים לו לגלוש, או שיאללה, יהיה בסדר שאנחנו מאחריו עם הקייק, במקרה ייפול שלא ייפול. אוקיי. זה יותר מזה. יש פה, אז אפשר, אני ככה אגיד ככה, חגורה, צריך לשים באוטו או לא? הילד לא רוצה. נוסעים באופניים עם קסדה או בלי קסדה? בקיבוץ אם נופלים על גזע המוח זה נשאר שלם. נכון? אצלכם יש חוקים אחרים, אנטומיה אחרת. בסדר. לא, זה באמת עניין שצריך לבדוק אותו. אתה לא יכול לאפשר לתוצאות הטבעיות במקרה הזה, שוב, כמו עם השיניים, לקרות. אז תכף אנחנו נגיע למה שנקרא תוצאות הגיוניות, שיתנו לך פתרון. בסדר?
100%. מה בכל זאת היתרונות של התוצאות הטבעיות? היתרונות הם, א', זה לא פוגע ביחסים. שימו לב, אתה מטריע, נותן לילד לבחור, כשהוא חווה את התוצאות, אתה נמצא איתו, אמפתי לקושי שלו וכדומה. זה מאפשר לילד לחוות ולהבין את הקשר בין ההתנהגות לבין התוצאה שלו. זה מאפשר לילד לבחור באופן עצמאי, לקחת אחריות על התוצאה. אין ברירה. מה היה קורה אם הילד שלי היה מקבל ציון נמוך, תגידו לי. וזה מאפשר להורה להיות עם הילד כשקשה לו, ומאפשר לו לתמוך בו, אוקיי? אתם מכירים את זה שהם רוצים ללכת יחפים, אבל אתם יודעים שאחר כך יהיה חם, נכון? ואם הם הולכו יחפים, אחרי זה תרימו אותנו, נכון? נו, אז ניתן להם לחוות את התוצאה או לא? כאילו, כל הזמן אנחנו יכולים לראות את הדוגמאות האלה. ומה קורה באמת שאי אפשר לתוצאות הטבעיות לאפשר אותם? אז יש פטנט אחר. הממשיך של אדלר, קראו לו דרייקוס, הוא הקים את מכון אדלר בישראל, והוא קרא לזה תוצאות הגיוניות. ונתחיל עם הגדרה. תוצאות הגיוניות. זה פעולה הגיונית שקשורה למעשה שעשה הילד, והמטרה שלה לשמור על הסדר, רגע, אני כבר אמרתי בעל פה ואז איבדתי את הזה, לשמור על הסדר התקין של החיים, על החוקים והתקנות שנקבעו. דרך אגב, הרבה פעמים אם אנחנו קובעים את התקנות יחד עם הילדים, ולא תמיד, זה עדיף כי אז יש סיכוי שהם ישתפו יותר פעולה, אוקיי? חשוב שהילד יבין את הקשר בין המעשה לבין התוצאה. ואני אתן דוגמאות. דוגמאות. כביסה שלא נמצאת בסל, היא לא תחובס. ואז מגיע הילד בבוקר, אין לי תלבושת. ואז אני נכנסת לחדר ורואה חולצה על המיטה, חולצה על הרצפה, חולצה על המדף, חולצה, ובאמת בסל הכביסה אין חולצה אחת, כי יום קודם אני חיבסתי ועשיתי 3 מכונות, וזה מאוד עצוב, כן? אז אני אומרת, אם אין, כאילו, שוב, זה לא במקום של אני אעניש אותך, אבל יש תקנות בבית שאנשים שמתקלחים, מורידים את הדברים ושמים בסל הכביסה, ואם זה לא קורה, אז לא תהיה לילד תלבושת, אוקיי? אם לא תתקלח, לא תוכל להיכנס למיטה שלי בבוקר. זה שוב דוגמה אישית מהבן שלי עידו, שלא היה חובב מקלחת שהיה קטן, והוא כן היה חובב לבוא למיטה של אמא ב6:30 בבוקר לפני שמתעוררים, אוקיי? אז מה? אז אם יש תקנות בעולם, למיטה שלי נכנסים ילדים נקיים, כי אני שם נקייה, עם פיג'מה נקייה, וזה כיף לי, ואם הוא לא יתקלח, לא ממש נעים לי. אז הייתי אומרת לו בערב, תקשיב, אם אתה בוחר היום לא להתקלח, אתה צריך לקחת בחשבון שמחר בבוקר, אם תבוא אליי, לא תוכל לשכב איתי במיטה. זה לא משהו שהטבע קבע, זה משהו שאני כהורה אומרת לו, ונותנת לו לבחור. אם תתקלח, תוכל להיכנס אליי למיטה, לא תתקלח, לא תוכל. ואז הוא יבוא אליי בבוקר, אמא, עם הפרצוף הזה, אני יכול במיטה שלך? לא. למה? כדי שהוא יקשר בין התוצאה, בין המעשה שלו לבין התוצאה. וזה לא פשוט. ילד חם כזה מהמיטה שלו רוצה להיכנס אליך בבוקר, אתה מת שהוא ייכנס. אבל איך הוא ילמד? אוקיי? אחת הבעיות שאנחנו לא עומדים במה שאנחנו אומרים לילד. אבל אם יש משהו הגיוני והוא מבין את הקשר בין התוצאה, כן. כן? אוקיי. מה את עושה שהוא זורק את עצמו? כי הוא רוצה סוכריה ואת לא נותנת לו. אז את אומרת לי, למה אני לא יכולה לעשות את זה? כי אין לי כוח, ב6:30 בבוקר, להרים אותו מהרצפה ולראות את הצצנה הזאת. אבל מה שיקרה זה שהילד לומד משהו. שוב, זה התניה. הוא אומר, שאני זורק את עצמי, אם אתה עושה מה שאני רוצה. והוא למד. אחר כך נלך לסופר, ואני אלך בזה, ואני ארצה את הקרלו, לא יודעת מה, ואמא תגיד לי לא, ואז אני אהיה מלאה שאני אזרוק את עצמי, ואז אני אזרוק את עצמי, ואמא תקנה לי. אז למה שאני אפסיק לזרוק את עצמי? אוקיי? אז מה לעשות? שהיו בעונש?
אני לא עושה לו דווקא, אני לא מכאיבה לו במקום, אני אומרת חמוד, אני מבינה. זה ממש ממש, אתה נורא רוצה, מה שנקרא אמפתיה, אתה נורא רוצה להיכנס, ואני אומרת לך לא, כי לא התקלחת. אתה רוצה, נלך לחדר שלך, ואני אשב איתך שם. אוקיי? אני לא נמצאת במצב שאני אראה לך מה זה. לא, את אמפתית, אתה מאוד רוצה להיכנס, וגם אני אוהבת שאתה איתי, ואז אני אומרת, רגע, אני עכשיו צריכה, זה חלק מחינוך בעצם, שיבין את הקשר בין, אז אתה יודע מה, אתה רוצה להיות קרוב אליי, נלך אליך למיטה ואני אהיה איתך שם. בסדר? ולמחרת, בערב, עוד פעם, אתה זוכר שבבוקר לא יכולת להיכנס? אז בוא, תעשי את זה פעם, פעמיים, ואו שהוא יתקלח, דרך אגב, או שיהיה מוכן לשאת במחיר, שהוא לא ייכנס איתך למיטה, שזה בסדר. לא, השאלה מה הוא רוצה. תקשיבו, העניין הוא לא מלחמה. אנחנו רוצים ללמד את הקשר בין התוצאה. אי אפשר להיכנס למיטה אם אתה לא נקי. אוקיי? ומישהו שם רצה. כן. האמת שזה לא תמיד נכון. כן. שום דבר לא תמיד נכון. לא תמיד יש את הסוכריה הזאת, בעניין של מקלחת. לא כל הילדים רוצים להיכנס עם ההורים בבוקר, להיכנס איתם למיטה, ואז זה נהיה סנקציה או משהו שהוא מפסיד בגללו. לא תמיד יש תוצאה. אני לא הבנתי. רגע, רגע, אבל בוא ניתן לו. בכל זאת, אני לא הבנתי אותך והייתי מאוד רוצה להבין אותך. לא רוצה להתקלח. אוקיי. וישן עד הבוקר וקם והולך לבית ספר ולא קרה כלום. אז אנחנו בתור הורים כן נפריח אותו. אוקיי. אתה בתור הורה רוצה לא רק ללמד אבל בתוצאה, אתה גם רוצה... מה התוצאה הטבעית? אני אגיד לכם מה הבעיה. הבעיה היא שבגילאים צעירים הם לא כל כך מסריחים. באמת. ואז מגיע גיל ההתבגרות, ואותו ילד שלא היה רוצה להתקלח פעם, קם כל בוקר עכשיו ומתקלח, כי כבר יש בנות וכל מיני דברים בסביבה, אוקיי? גיליתי, זה הרבה יותר חזק, שהחיים מלמדים אותם את זה. אבל פה זה עניין באמת, אני באופן אישי רוצה לשתף אותך במשהו. יש לנו כל מיני פרדיגמות לגבי כל מיני דברים. ואני פעם חשבתי שאם ילד לא יתקלח ערב אחד, השמיים יפלו. וזה לא קרה. ומסתבר שגם יומיים. ושלא ישמעו גם 3 ימים, והשמיים לא יתמוטטו. ומה שאני רוצה להגיד, זה שאם יש יחסים טובים במשפחה, אז אתה אומר לילד, בעיקר בחורף זה יותר קל, אני מבין שאתה לא אוהב להתקלח, ובכל זאת זה חשוב, ואתה כהורה מסביר למה זה חשוב, ומסביר היגיינה וזה. אני מוכן לכבד את זה שקשה לך להתקלח, לא יודע מה, אבל אתה צריך גם לכבד את הבקשה שלי. אז היום לא תתקלח, אבל אני מבקש שמחר כן. או תעשו איזשהו הסדר כזה. אבל ילד ירצה לשתף פעולה, אני באמת מאמינה, ואני אחזור על זה אחר כך עוד פעם בסיכום, בבית שיש שם יחסים טובים. כי ילדים בסך הכל רוצים שההורים יאהבו אותנו. חבר'ה, אני בת 45 רוצה שאמא שלי ואבא שלי יאהבו אותי. כולנו רוצים את זה, ובטבעי שלהם הם רוצים לשתף פעולה. אוקיי? והם ירצו לכבד את רוב הדברים שלנו. אבל מה שזה אומר, זה שאנחנו, יהיו מקומות שאנחנו קצת גם נוותר. כי אנחנו לא רוצים 100% ציות, אז אתה כהורה תגיד, מה הכי חשוב, עם עצמך קודם כל, מה הכי חשוב לי? על מה אני לא מוכן לוותר? על זה, נניח, אצלך זה, על מקלחת לא מוכן לוותר. יש אמרות אומרות, אין מצב שאני מוותרת. אין מצב שאני מלבישה אותו בערב עם בגדים שהוא הולך איתם מחר, כדי שלא יהיה ריבים בבוקר. בטח כולם מכירים את העניין הזה. אין מצב. אני לא יכולה להחליט בשביל אנשים את הגבולות שלהם. אבל אתה צריך לדעת גם איפה לשחרר. ואם הילד יראה יש מקומות שחשובים לך ושם אתה לא מוכן לוותר, אז גם הוא יהיה מוכן לוותר. בגלל שהוא מכבד אותך. בגלל שיש יחסים טובים בבית. באמת אני מאמינה בזה. ואני אחזור על זה שוב ושוב. אם תתנהג באופן שפוגע בחברים שלך, נחזור הביתה. שוב, זה משהו שכל הזמן חוזר בקבוצות הורים בקליניקה. אתם הולכים לגן שעשועים, ואז הילד שלכם מרביץ. אז מה עושים? אבל זה סוג
אני אשאל, כשיש מישהו שפוגע באנשים אחרים, הוא יכול להמשיך להיות שם? אני לא אומרת שזה לא צודק. אוקיי. אבל שוב, אני רוצה להגיד לך, דרך אגב, כשהייתי במכון אדלר בתחילת דרכי, ושמעתי מה זה תוצאות הגיוניות, אמרתי, אתם יודעים מה? רק סמנטיקה זה אותו דבר. שום דבר, שטויות הדבר הזה. ואני גיליתי שזה ממש לא אותו דבר. אני אומרת לכם, זה משהו באנרגיה, האנרגיה היא אחרת. אתה לא עושה את זה כדי לפגוע, אני אגיד לך איך את כן עושה את זה, בסדר? עכשיו, את כנראה מכירה גם את הבן שלך, שובב, לא שובב, אנחנו מכירים את התכשיטים שיש לנו בבית, נכון? יפה, ואם אתם יודעים שיש סיכוי שהילד הזה גם ירביץ או ידחוף או לא יחכה בתור כמו שצריך, אז מה שאתם צריכים לעשות, לפני שהולכים לגן שעשועים, קוראים לזה תאום ציפיות. אני מודיע לך, חמוד שלי, אם אנחנו הולכים לגן ואתה מרביץ פעם אחת, אנחנו חוזרים הביתה, כי אתה לא יכול להיות ולפגוע באחרים. כמו שלא היית רוצה שיפגעו בך, נכון? תשמעי, יש כללים וחוקים בעולם הזה. אני מבינה את זה, אבל זה בדיוק מה שאתה אמרת בהתחלה. את אמרת אם אז, ורוח אלוהים מרחף על פני המים. הכל טוב ויפה, וזה אם אז. זה אחרת לגמרי. זה אחרת לגמרי. את באה ואומרת לילד מראש, אתה יכול לבחור. אתה יכול לבחור להתנהג יפה, ואתה יכול לבחור שלא להתנהג יפה. ואין לי בעיה עם אז, כי יש חוקים וכללים בבית שלנו, בחברה שלנו. אנחנו לא עושים מה שאנחנו רוצים, רק בא לי, לא בא לי. אנחנו לא יכולים לפגוע באנשים מסביבנו. ואז אתם אומרים לילד, עוד פעם, אם אנחנו הולכים ואתה פוגע באחרים, אנחנו צריכים לשמור על הסדר, לא לפגוע בילדים, אנחנו נלך הביתה. ואז אנחנו הולכים לגן שעשועים, ואתם לפני שנכנסים לגן שעשועים מזכירים לו את זה, בסדר? וכשזה קורה, והילד מרביץ, דוחף, מה שאתם רוצים, אתם אומרים, עכשיו אנחנו הולכים הביתה. ואז הוא ישתתח, נכון? ברור. הוא ישתתח, ברור. ולוקחים, בלי, אמרתי לך, לוקחים את הילד והולכים הביתה. ועוד פעם, הייתי על הספסל הרי ודיברתי עם החברה שלי, ועכשיו הוא דפק לי באמצע השיחה, אני לא יודעת מה קרה עם חמותו. אוקיי? אז עוד פעם אני נפגעת גם, אבל עושים את זה פעם, ואולי פעמיים, ואם לא תדברו הרבה, וכשהוא יבכה, תגידו, זה באמת לא מבאס שאנחנו הולכים עכשיו בגן שעשועים, ואתה רצית להישאר עוד, כי אני יכול להיות אמפתי לילד בצד שלו, כי אני לא נגדו בעצם, אוקיי? ומחר אנחנו ננסה שוב, אוקיי? מחר ננסה שוב, אנחנו נותנים הזדמנות שנייה. זה לא לתמיד. אם לא תצחצח שיניים, שוב, אנחנו לא יכולים לתת לתוצאות הטבעיות לעשות את שלהם, שהאחורים יגדלו ואנחנו נשלם כסף והוא יספקם בלילות ואנחנו לא נשאר. אי אפשר, נכון? אז מה עושים? שוב, עכשיו אנחנו אליך. אנחנו מסבירים, יש כללים וסדר בעולם הזה. והתוצאה של מישהו שלא מצחצח שיניים, זה שאנחנו נצטרך למנוע את האוכלים שגורמים לפגיעה בבריאות השן. ושוב, זה לא מקום של עונש, אני מסבירה. לא נוכל לקנות ממתקים הביתה אם אתה לא תצחצח שיניים. ואז הולכים לגן שעשועים, ומישהו מוציא ממתקים. אנחנו ממש מצטערים. הוא לא יכול לאכול כי הוא בחר לא לצחצח שיניים. אולי מחר, דרך אגב, אם הוא יבחר לצחצח שיניים, אז הוא יוכל לאכול ממתקים. שימו לב לנימה, שימו לב לטון. ואני חוזרת על זאת שאמרה, זה אותו דבר עם אז, נכון? יפה. אבל זה לא מה שאת חושבת. זה מה שהילד מרגיש. כי אם תשאלי את הילדים שלי, והבוגרת שלי היא בת 18, היא תגיד לך, אין אנשים בבית. ובכל זאת יש עם אז. אבל היא לא חובה את זה שאני נגדה. היא לא חובה את זה בחוויה שהיא חוויה שיש כללים, יש היגיון, שנוסעים עם חגורה, שלא תקבל את הרכב אם היא תדבר בטלפון, יש כבר צרות יותר גדולות, אוקיי? ואתה, אפרופו עם הגרשן, אני אבא שלך, ואתה ילד צעיר, לא יודעת בן כמה, צריך לדעת שאני אחראי על הבריאות שלך. ואם אתה לא מספיק מבין, אני הבוגר האחראי פה, ולא תוכל לצאת עם הגלשן, או עם האופניים, או לא משנה מה, אם לא תשים קסדה שתגן עליך. עכשיו, זה לא ממקום של עונש, זה מקום שאנחנו ממלאים את התפקיד שלה, אז יכול להיות שהוא לא יהיה מרוצה מזה. אבל אתה כאבא עושה את התפקיד שלך, ואתה אומר, אני ממש מבין שאתה כועס. אני יודע שזה חשוב לך. כי, שוב,
אתה עושה את זה לא כי אתה רוצה לפגוע בילד שלך, כי בעונש אתה עושה דווקא במקום הכי כואב, ניקח לו את הגלשן. פה אתה אומר, אני מגן עליך. אז גם אם הוא אומר לך, אתה אוכל של אבא, אני לא יודעת מה, אני שונא אותך. עמוק בלב, הילד מרגיש, תדעו לכם. גם לכם, תמיד יש שתי קולות. יש את הקול הזה שמתרעם על החוק, מתרעם על הכללים, אבל יש גם את הקול הזה שאומר, יש פה אבא חזק שדואג לי ומגן עליי. ואני אומרת, תמיד תזכרו את הקול הזה של הילד, העמוק הזה, שזה נותן לו ביטחון. וילדים שההורים שלהם, למרות שהם אומרים, אמא, אני שונא אותך, והילדים שלי יכולים להגיד, ואת מנחת קבוצות במכון אדלר. כן, אתם מבינים? הם גדולים כבר, הם כבר מסובבים את הסכין ככה. כן, אני אימא שלך ואני דואגת, וככה אני ממלאת את התפקיד שלי באופן אחראי, גם אם עכשיו אתם חושבים שזה לא מתאים וזה לא נראה לכם ומבייס אתכם לגמרי. וכשאני אומרת את זה, אני יכולה לראות גם בעיניים שלהם את המקום הזה שסומך עליי. של ההורה החזק, לא בכוחניות, הורה שיודע לאן הוא מוביל. כן. אני רוצה לשאול משהו שקשור לממתקים. יאללה. למשל, יש לי שתי ילדות, ואם אני נגיד נותנת עונש לאחת מהן, אז השנייה רוצה ללכת לסופר. היא רוצה לקנות קרטי. כן. אז אני לא יכולה לקנות לאחת ולשנייה לא, זה כבר ממש עונש. או לא לקנות ממתקים הביתה. אוקיי, ולמה את לא רוצה לתת לה ארטיק לילדה? כי נגיד, היא לא רוצה לצחצח שניים, או איזה משהו כזה. אז למה את לא יכולה, דרך אגב, לקנות לאחת ולשנייה לא? כי יש לי נקיפות רגשי אשם, כאילו, אשמה, אני לא יכולה לקחת. אז בוא נתעכב ברגשות אשמה. למה יש לך רגשות אשמה? כי אחת תאכל ואחת תסתכל עליה. ומה שנקרא נעשה רפריים. אני אגיד לך משהו, ואני חושבת שאת תהיי אימא מאוד טובה, אם תלמדי את הילדים שלך, שאם את לא מצחצחת לא תוכלי לקבל ארטיק. תעשי את זה פעם אחת, ותראי מה יקרה. אז זה עונש. למה עונש? את לא עושה לה דווקא. את רצית, תראי איזה רגשות אשמה יש לך. את אימא כאילו שרוצה את טובתה של הדת שלך. את לא עושה לה דווקא. את עושה לה דווקא? לא. את מסבירה לה, יש היגיון בחיים האלה. אם את לא מצחצחת שיניים, לא תוכלי לאכול ממתקים. אי אפשר. את עושה את התפקיד שלכם, אל תפחדו לעשות את התפקיד שלכם. אתם מגנים על הילדים שלכם. אתם מלמדים את הילדים את הקשר בין ההתנהגות שלהם לבין התוצאה. ואת יכולה להיות עם הבת שלך. זה באמת, ואז הילדה אחת תלך, והשנייה תבכה, נכון? את תשבי ותחבקי אותה ואת תגידי לה, אני מבינה שזה ממש קשה, שאחותך הלכה, אני מבינה אותך. כי גם את רוצה ואת מאוד אוהבת ארטיק. נכון, לא נורא. תצחצחי הערב שיניים, ונוכל לקנות מחר. ולא להגיד לה שניים כי את תהיה היום הפסדת, לא לפצות, אוקיי? חס וחלילה. לא, היא לא מסכנה, היא בחרה. את בחרת לא לצחצח, והיא בחרה לצחצח. ואני, אמא שלך, אני דואגת לך. אני עושה את העבודה שלי. עכשיו, אני לפעמים אומרת, דיבור פנימי, אני כאמא כל הזמן עושה. כל הזמן, אני עושה את העבודה שלי טוב. כשאני מגנה ככה על הילדים שלי. עכשיו, לפעמים אני אומרת את זה בקול רם, זה משכנע אותם, משכנע אותי. אבל זה עוזר. לא, כי באמת אני לא מבינה איזה רגשות אשמה. את תהיי איתה, זה באמת קשה כשאחותך הולכת. לא אביא את עצמי לסיטואציה הזאת. זה נראה לי... גדול עלייך. אז קודם כל, אל תביאי את עצמך למקום שאת לא יכולה לעמוד בו, זה גם חשוב שהורה ידע את הגבולות שלו. אוקיי? השאלה אם הילד לומד. איך תלמדי אותה? איך היא תלמד את ההקשר בין הסיבה, בין ההתנהגות שלה לבין התוצאה שלה? כי כל הזמן, בעצם מה את עושה? אנחנו מגוננים עליהם. מה שאני עשיתי עם הבן שלי זה לגונן עליו, והוא לא למד. אנחנו תוקעים לעצמנו גול עצמי. יש לנו מטרות שאנחנו רוצים לעשות, אבל בהתנהגות שלנו אנחנו לא מקדמים את המטרות שלנו, אנחנו מרחיקים את המטרות שלנו בעצם. רגע, אתה רצית, נכון? מה ההבדל בין להגיד לילד, אם לא צחצח שיניים, לא תוכל לאכול ארטיק, או אם לא תכין שיעורי בית, גם אתה לא תוכל לאכול ארטיק. מה הקשר בין ארטיק לבין זה? מה? מה הקשר? תראה, מה שחשוב זה, דרך אגב, לא שאתה תמצא את הקשר, שהילד ימצא את הקשר. הוא אומר משהו מאוד חשוב ואני רוצה לחדד. חייב להיות קשר בין המעשה לבין התוצאה, כי זו תוצאה הגיונית.
ואם אין היגיון, ואין לכם מה להגיד, אז אני תכף אגיד לכם, אז אל תגידו. כן. מה קורה אם יש אחים בסיטואציה הזו, ונניח יש לי 3 ילדים, ונניח אחת, ואנחנו כולנו אצל חברה, וחברים אחד של השני. ואחת עושה משהו לא תקין, ואני אומרת לפעם הבאה, אנחנו נלך הביתה, כי את פוגעת בחברה. בעצם גם האחים שלה נפגעים מזה, כי גם הם באותו רגע צריכים להפסיק וללכת הביתה. זאת אומרת, המעשה שלה פוגע באחים שלה, אז אני מחנכת אותה, אבל... על חשבון האחים שלה, נכון? כן. אז מאוד קשה לנו עם המקום הזה. אבל מחר תהיה סיטואציה שהיא קצת תיפגע בגלל האחים שלה. אז מה יקרה אבל? תקשיבו, החיים זה לא מעבדה שהכל נוח לנו. ולפעמים צריך בתוך משפחה קצת לשלם מחירים. אבל תעשי את זה פעמיים, ואת לא תצטרכי לעשות את זה יותר, בדרך כלל. נכון? אז האחים ייפגעו, אז את יודעת מה את יכולה לעשות? שוב, אני אומרת, אתם מכירים את הילדים שלכם. את כנראה יודעת מי הילד הבעייתי קצת שיכול לעשות את זה. אז לפני שאתם הולכים לחברים, את לוקחת את האחים שלו, ואומרים, תקשיבו, מאוד חשוב לי עכשיו ללמד את איתי איך להתנהג ושלא יפגע ושלא ירביץ. אז אני אומרת לכם מראש, שיכול להיות שנלך, ואנחנו נצטרך אחר כך להפסיק, ואני יודעת שאתם ממש תתבאסו מזה, אבל אני ממש מבקשת את העזרה שלכם, תשתפו איתי פעולה, תהפכי את זה למנוף, תעזרו לי כדי שהוא יוכל ללמוד. זאת אומרת... זה לדעתי לא נכון לשים את הילד במצב כזה. כאילו זה איפשהו להגיד לילד, אתה עכשיו, לצורך העניין, אני היום יודעת שהילד סתם, נניח, אני יודעת שהוא לא יתנהג טוב היום. אז תקחו בחשבון שבגללו אנחנו נלך. זה נשמע לי נורא. כאילו לשים על הילד את הברזל. אני אשאל אותך שאלה. את מראש, את בינינו. את יודעת מי הילד שיעשה, שילך? אני יודעת, אבל אני אומרת, אוקיי, סבבה, זה דבר אחד לבוא לילד ולהגיד לו, תקשיב, אתה צריך לדעת שכך וכך מתנהגים, ואם לא תתנהג כך וכך, אנחנו נלך הביתה. סבבה. אבל שימי, רגע, אני רוצה לעצור אותך פה. האם שמתם לב לטון שהיא אמרה? שימי לב. הטון, לא, זה טון של... אני מה. מה שחשוב בתוצאה הגיונית, אוקיי, אבל אני מחדדת, אני כאילו מתלבשת עלייך קצת, אל תכנסי מצטער. שימו לב, זה המנגינה. המנגינה לפעמים יכולה לעשות את ההבדל, בין אם זה תוצאה הגיונית לאם זה עונש. תקשיבי שנייה, הילדים שלנו וגם הילדים שלך לא מטומטמים. הם בדיוק יודעים עם מי יש בעיות. זה לא שאת באה ומספרת להם. הילדים בבית יודעים הכל, הם יודעים עלינו ועל מה קורה בינינו ובין בני הזוג שלנו. זה לא שאנחנו יכולים לחסות את זה. אני אומרת להפך, תהפכי אותם לשותפים, אני צריכה את העזרה שלכם. אני עכשיו מנסה ללמד את זה ואני צריכה את העזרה שלכם. קחי אותם, תמנפי את זה. לדעתי, לא יודעת, ככה אני רואה את הדברים. זה דווקא משהו שאני כן משתמשת בו, ואין אצלי מישהו שהוא הבעייתי, אבל אני חושבת שחלק מהלמידה בחיים זה שכן יש לך אחריות כלפי אחרים גם. ואם ילד אחד עושה בעיה ובגללו הולכים, אז הילד השני אומר לו, אבל למה עשית את זה? עכשיו אנחנו כולנו מפסידים. זה גם תוצאה בעיניי שחשוב שהילד ילמד. ואני מאוד מדגישה לנו את זה בסיטואציות כאלה, שיש לנו אחריות אחד כלפי השני כמשפחה. זה דווקא חשוב. וכשאומרים איך להתנהג, אומרים את זה לכולם, לכל המשפחה. אני מודה לך על ההערה. אני אגיד את זה לכל המשפחה. אני אומרת שזה לגיטימי להגיד את זה לכל המשפחה. חבר'ה, אם אתם לא תתנהגו כמו שצריך, אז אנחנו נלך הביתה. אוקיי. לא לשים את זה ילד ספציפי במקום. בסדר. אז אתם אומרים את זה, וזה לא משנה מי זה יהיה, אנחנו נלך, קחו את זה בחשבון. מה? ברור שהם לא, הם יודעים בדיוק למי אמא התכוונה. זה מאוד ברור, אוקיי? כן. אני רוצה לשאול את דברים שהם לא מסוכנים, ולא הייתי רוצה לתת עליהם עונש, אבל כן הייתי רוצה למנוע אותם. לדוגמה, להגיד 10 פעמים לילד והוא שומע לא מגיע. בואו לאכול, בואו לאכול, אני קוראת פעם. רגע, בוא נעצור פה, אוקיי? איך קוראים לך? זוהר? אני למדתי שבבית של זוהר, כדי שיקרו דברים, היא צריכה להגיד דברים 10 פעמים. 20. אלה הגבולות שלך, זוהר. זאת
אומרת, הילדים אצלך למדו, ואת מתארת את זה, ש20 פעם את יכולה להגיד משהו, כאילו זה הנוהג אצלכם, ש20 פעם אומרים. עד שאת לא תחליטי, שאת לא אומרת 20 פעם, לא יודעת, תקבעי לעצמך את הגבול, כי אני לא יכולה לקבוע בשבילך את הגבולות שלך, אוקיי? אבל עד שלא תחליטי שזה יהיה אחרת, הם בטח לא יחשבו שזה יהיה אחרת. אבל כשהם רואים טלוויזיה, ואני קוראת להם, אז לפעמים אני צריכה לבוא, לעמוד ולהגיד, תקשיבו, מה אתם רוצים לארוחת ערב, או קומו עכשיו לארוחת ערב, מה שנקרא הזמנה האחרונה. מי שלא, דרך אגב, הנה תוצאה הגיונית. אנחנו אוכלים ארוחת ערב בשעה הזאת, עד השעה הזאת. אחר כך המטבח נסגר. כי את יכולה כל היום, כל הערב לעבוד לפי הרצון של הילדים לתת להם לאכול? לא, נכון? יש איזשהו כללים, יש איזה סדר בעולם הזה, בבית הזה. אחרי יום עבודה גם אני עייפה באיזושהי שעה, בסדר? זאת אומרת, עכשיו אוכלים, ומי שלא יבוא עכשיו, אז אחר כך אני לא אתן אוכל, אוקיי? עכשיו, תמיד אומרים לי, אל תתני דוגמאות עם אוכל אצל יהודים. פולנים, מרוקאים, זה לא עובד, כאילו ממש יחסו עליי. אני ממש נזהרת כדי שלא יפתחו נגדי אנטגוניזם בעניין. אבל, או שכמו, את מכירה את זה שהילד מתיישב לאכול, ואז מיד הוא קם, והולך. ואז גומרים, מסדרים את השולחן, מסדרים את השיש, הכל אתם מבסוטים, טוב, עכשיו הולכים, אני רעב. מה עושים? אנחנו, קשה. קשה. תכין לעצמך, או הולכים ומכינים לו בדרך כלל, כי קשה לנו, אני כאילו, משהו בנו, בגנים שלנו, לא מאפשר שהילד ילך לישון רעב. אבל מה שאני רוצה להגיד, אז מה הילד לומד? שוב, מה התוצאות של המעשים שלו? אני אוכל, תקשיבו, הילד מסיק מסקנות. אני אוכל מתי שאני ארצה. גם אם אמא סיימה לנקות את השולחן, סיימה לנקות את השייך, כי כשאני אומר שאני רוצה, היא נותנת לי לאכול, היא לא יכולה לעמוד בעניין הזה מולי, נכון? זה מה שהם לומדים. הם לומדים, תקשיבו, לא ממה שאנחנו אומרים להם, הם לומדים מאיך שאנחנו מתנהגים. דרך אגב, ככל שהילד יותר צעיר, מבחינת התפתחות המוח שלו, מי שיודע, פיאז'ה וכדומה, החשיבה של הילדים היא קונקרטית. הם לומדים דרך החוויה, לא דרך מה שאנחנו אומרים להם בעצם. לא שמתי לב מה השעה. אני חושבת לשנייה למרות השעה להקשות, כי אני צריכה לסיים? יש מקרים של תוצאה טבעית, ויש מקרים של תוצאה הגיונית, ויש מקרים שמבחינת הילד זה פשוט, אני לא רוצה שהוא יתנהג ככה, כי אני לא רוצה, לא יודעת מה. שהוא ירוץ בבית ויצרח עכשיו בקולי קולות. יעמוד על השולחן, או לא ילך לישון. או שוב אני חוזרת אליהם שהוא מרביץ לאח שלו. כאילו אנחנו בבית, אני לא אקח אותו מהמגרש, אני לא אוציא אותו מהבית, אני לא אשלח אותו לחוק. אני כאילו באמת, כאילו אני, הרבה מהדברים שאתה אומרת, אני מקבלת ופועלת, אבל יש מקרים שאז אוקיי, אז איך אז לשמור על הטון הרגוע ולבקש יפה, ואני מבקשת שלא תעשה את זה, אבל אני רוצה לעשות את זה. כמו שאני לא רוצה שתעשה את זה, אז זה המקומות שלי הם הקשים, כל השאר הוא... אוקיי, אז תראו, אני אגיד לכם מה, פתאום ראיתי מה השעה, נלחצתי, אני צריכה לסיים. מה שאני רוצה לומר, אנחנו כולה בשעה מפגש, ואי אפשר ללמוד במפגש אחד תורה שלמה. יש לי הרבה מאוד דרכים, הרבה מאוד כלים, איך אפשר ללמד את הילד. אחד הדרכים היא, דרך אגב, כשאנחנו אומרים, אנחנו לא רוצים שתקפוץ על הספה, אז תגיד איפה כן הוא מרשה לו לקפוץ, אוקיי? במקום להגיד רק מה לא, להגיד גם מה כן. אפרופו לעניין הזה, כאילו, השבוע הלכתי לטיפול, לגב אצל איזה מישהו שעושה לי טיפול, הכנתי את האוטו והבן שלו בא אמר, אל תכני פה, כי היא באה מכונית לנקות את הרחוב. אמרתי, סבבה, איפה אני חונה? הוא מסתכל עליי, מסתכל עליי, ולא אומר לי איפה. וזה ממש הזכיר לי את הקטע הזה של הורים שאומרים הרבה פעמים, מה כן, מה אסור? אוקיי, אסור לקפוץ על הספה. איפה את כן מרשה? אסור לצייר על הקירות. איפה כן? כאילו לא רק להגיד מה אנחנו לא, אז תני אלטרנטיבה, הרבה פעמים. אני רואה ששוב, אנחנו לא נספיק את הכל, אני אחזור על מה צריך לעשות. בתוצאות הגיוניות, אנחנו מסבירים את הדרישה, מאפשרים לילד לבחור בין לכבד את הדרישה או לעשות דבר אחר.
אנחנו מתריעים ומוודאים שהילד הבין, זה מאוד מאוד חשוב, זה שאמרנו זה לא אומר שהוא הבין, והתוצאה חייבת להיות הגיונית וקשורה למעשה, ותתרחש בעקבות הבחירה של הילד. ופה אני רוצה להגיד שני דברים. אחד, וצריך להפעיל את התוצאה. מה הקושי? אני אעשה את זה במהירות. התוצאה הרבה פעמים לא נוחה לנו ההורים. לפעמים קשה להורה לאפשר לילד לעמוד בתוצאה, כי הילד בוכה, משתתח או לא יודעת מה. לפעמים ההורה חושב שהמחיר נמוך מדי ואז מוסיף על זה גם עונש. אנחנו חוששים מתגובה של הסביבה, מה החברה תגיד או מה האחים האחרים, אפרופו סביבה יכול להיות. מה שאומר זה שבתוצאות הגיוניות אנחנו צריכים לתכנן אותן. ולפעמים קשה לנו להגדיר תוצאה שקשורה למעשה. ואז יש שתי אפשרויות. האפשרות אחת, מה שאני קוראת לה, לעשות השעיית תגובה. אתה אומר לילד, אני בשוק מאיך שהתנהגת. באמת בשוק מאיך שהתנהגת. אני צריך לדבר עם אמא, לחשוב איך אנחנו מגיבים לזה בפעם הבאה שזה קורה. כי באמת, הילד לומד, דרך אגב, שזה לא משהו ספונטני, אלא אני אבא חושב. והדבר השני, שאם אתם לא מצליחים למצוא תוצאה שקשורה למעשה, אל תגדירו. אני באמת מאמינה, ואני אומרת לך שיש הרבה מאוד שיטות איך אפשר ללמד את הילדים שלנו. האמת, יש לי פה הרבה, אבל אנחנו לא נספיק אותם. ומתי תוצאות הגיוניות לא יעבדו. שטון הדיבור שלנו משפיל ומאשים. אם לא תעשה, אז... זה יכול להיות מאוד שונה. חמוד, אני מזכירה לך. אנחנו הולכים לגן שעשועים. אם אתה מרביץ לילדים או לא עומד יפה בתור, אנחנו חוזרים הביתה, בסדר? ואז ננסה אחר כך שבוע הבא לראות אם תצליח לעשות את זה. זה עושה את ההבדל. דיבור יתר שלנו עושה את ההבדל. הוספת אמרתי לך, וגם אני נופלת פה, אני נשבעת לכם. ברגע שאנחנו אומרים אמרתי לך, אנחנו הופכים את זה כבר לעונש, כי אנחנו מכניסים כוח שמבטל את ההשפעה של התוצאה ההגיונית מבחינת הילד. כשאנחנו נותנים הזדמנות שנייה, טוב, אז אתה יודע מה? אני אוותר לך כי האחים שלך פה ואני לא רוצה שהם ייפגעו, אז נשאר. או כי הוא בכה, אז אני אוותר לך ותיכנס למיטה. ואז הפכנו את המילה שלנו לחסרת ערך, והסיכוי שהילד שלנו יקשיב לנו בפעם הבאה הולך ויורד, הולך ויורד. שהורים לא מרוצים מהבחירות שהילד עשה. וזה לא עובד בבית שבו מתקיימים מאבקי כוח מאוד קשים בין הורים לילדים, אז צריך לעשות איזושהי קצת הדרכת הורים, לא ניכנס לזה. אני רוצה להסביר לכם שכדאי, לא, גם על זה נוותר, מה הבסיס הרעיוני של האלטרנטיבות שהצגתי כאן. ויש עוד הרבה דרך אגב. לאפשר לילד להבין ולחוות את התוצאה של המעשים שלו. וכשאנחנו נכנסים שם באמצע, הוא לא מבין את זה. והדבר השני, הבסיס הרעיוני לאלטרנטיבות הוא זה, ושוב אני חוזרת למה שאמרתי לך, אדלר האמין שהאדם הוא יצור חברתי, שמטרת העל שלו היא בעצם להיות חלק מהחברה, להשתייך, להסתגל למשפחה, הילד רוצה את זה. ואם אנחנו כהורים מאפשרים לו להרגיש שייכות בדרך של תרומה, של מועילות למשפחה, והוא מרגיש שאור ונחוץ ומסוגל שם, ואת זה מלמדים לעשות בקבוצות הורים אפרופו, והיחסים בבית הם טובים, מה שיקרה זה שהילד באופן כללי ירצה לשתף פעולה, גם אם לא בכל הדברים. ואז אנחנו נשיג בין 80 ל-90% ממה שאנחנו רוצים, מהדרישות שלנו, מהכללים. אבל מה זה אומר? שאנחנו צריכים לוותר על 10-20% מהדברים. ואני חושבת שהרבה פעמים על זה קשה לנו. ואני רוצה לומר לך, יש לי, כאילו, אם תסתכלי על המשפחה שלך, כאילו בזום אאוט, מרחוק, תבדקי רגע, לא את הפרטים הקטנים, ואולי תמצאי שבסך הכל הילדים שלך עושים את רוב הדברים שאת דורשת מהם. ואז אני אגיד, אז אם 10%, 15% הם לא, אז לא נורא. כי אנחנו לא באמת רוצים ילדים שעושים 100% ממה שאנחנו רוצים. אז צריך לוותר על משהו, אוקיי? כי אנחנו צריכים לתת לילד להיות ייחודי, ואנחנו רוצים לאפשר לילד שלנו חשיבה עצמאית בעצם. אנחנו צריכים לוותר על 100% ציפייה
של ציות. ואנחנו צריכים לבחור איפה להתעקש ואיפה אנחנו מוותרים, אפרופו מקלחת וכדומה. צריך לזכור שחינוך זה תהליך, וחינוך זה לא קסם. ועכשיו אני אדלג על כל הדברים האחרים, כי כבר ממש ממש מאוחר. דרך אגב, שהם היו עוד דרכים איך להשיג שיתוף פעולה מהילדים בלי לתת להם עונשים. ואני אסכם. אנחנו בדקנו מדוע אנחנו מענישים, ובדקנו ודיברנו על היתרונות והחסרונות של העונשים. הצעתי שתי אלטרנטיבות, ויש עוד הרבה מאוד אלטרנטיבות איך אפשר לגרום לילד לשתף פעולה בבית בלי עונשים. דיברנו על היתרונות של האלטרנטיבות, דיברנו על הבסיס הרעיוני של האלטרנטיבות, ולא נתתי עוד דוגמאות אחרות חוץ משתי אלה שהצגתי כאן, כי הזמן קצר. ואני רוצה לומר שכן אם תשתמשו באלטרנטיבות של תוצאות טבעיות, תוצאות הגיוניות, אז אני חושבת שהיחסים בבית יהיו טובים יותר אצלכם, תהיה אווירה יותר נעימה. אני מאמינה שהילדים ישתפו אתכם יותר פעולה. ואני גם מאמינה שאתם תכיני אותם יותר טוב לחיים עצמאיים. זה ילדים שידעו להבין את ההתנהגות שלהם, את התוצאה שלה, ילמדו לקחת אחריות, ובאופן כללי יהיו לכם גם ילדים שמחים יותר ומאושרים יותר, שזה מה שסך הכל כולנו רוצים. וככה בגדול, תודה על ההקשבה. אני רק אגיד, באמת, אנחנו כהורים יש כל כך הרבה דברים ללמוד. אני באמת מאחלת לכם, יש המון ידע, ויש המון כלים שיכולים להחליף את העונשים, ואפשר ללמוד את זה. אז אם יש שאלות לפני שאנחנו מסיימים, כן. יש לי שאלה, מה קורה ברגע, נניח שעת הבוקר אצלנו היא שעה מאתגרת, בוא נאמר, לא רק אצלנו. אני מניחה. ואני מנסה כל הזמן באמת לקשר את מה שהבת שלי הגדולה עושה לתוצאה. אני לא תצטרכי, תלכי לגן עם שיניים לא נקיות. לא תתלבשי, תלכי עם פיג'מה. אבל יש גבול כבר לכמה... ומגיע מצב שכל המשפחה כבר מוכנה בדלת והיא עוד לא התלבשה אפילו. ואני לא יכולה, כבר היא לא בגיל שאני יכולה לקחת אותה ולהוציא אותה. היא כבר גדולה, היא כבר בן אדם. איך, כאילו כשאת נקבעת כבר, אני כאילו בשלב הזה כבר מתחרפנת ואז מגיע העונש. אוקיי, אז אני הייתי בודקת, צריך לבדוק מה היא משיגה לדוגמה כשהיא מתנהגת ככה. צריך לבדוק את... קשה מאוד לקום בבוקר. מה? היא מאוד עייפה, קשה לה לקום. אוקיי, אז אולי צריך לראות מתי היא הולכת לישון בבוקר. בלילה. זהו, זה עוד שעה, זה האתגר שלי ביום. אוקיי, את מבינה? זה מורכב. אני אומרת, יש בעיה ספציפית, צריך להסתכל, צריך לבדוק אותה, אני לא יכולה לענות על רגל אחת. צריך לראות לפעמים, דילגתי על השקופית הזאת, מה הבסיס להתנהגות הזאת שהילדים עוברים שם על הגבולות, עוברים על החוקים. זה קשור לזה שהם איטיים, זה קשור שיש להם הפרעות קשב, זה קשור לזה שהם מנסים דרך זה למשוך תשומת לב, זה קשור, זה יכול להיות כי הם נמצאים איתנו במאבקי כוח, צריך לבדוק את זה. כאילו, זה אפשרי לבדוק את זה, אפשר לטפל לאט בהתחלה בלילה, אחר כך לטפל בבוקר. זה דברים שהם לא כל כך מסובכים האמת, אבל זה לא מתאים למסגרת כזאת, אוקיי? ואני באמת ממליצה ללכת לקבוצות הורים, זה מאוד מאוד עוזר, מקבלים כלים כל כך פרקטיים שם. עוד מישהו? שאלה קטנה. כן. נושא מאוד רחב, איך מתמודדים עם שקרים? לא נוכל להיכנס לזה, כי כבר פשוט באמת מאוד מאוחר. אני לא אכפת לי, אני נהנית דווקא, אבל... עוד משהו שקשור לעונשים? לא. איך אפשר לארגן קבוצת הורים? מי מארגן את המפגש הזה, לדוגמה? אני לא יודעת, אבל זה לא כל כך קשה לארגן קבוצות הורים. אם תהיה פנייה, אז ימצאו מנחה. לא, כי יש פה אנשים מכל העמק. אז בהזדמנות זו, כחברת הצוות של המקצוע ההורים, יכול להיות שיש לזה מקום לעניין של קבוצות הורים. אנחנו כבר כמה שנים מתעסקים עם המקצוע ההורים, וקיווינו באמת שיצופו בקשות ליצור קבוצות. עד כה זה לא עלה. אני מציעה שאם את כבר מעלה את זה, אז תשלחו למייל של בית גבריאל, שגבי פה המנהלת של בית גבריאל ובתוך הצוות של המקצוע ההורים, תשלחו מי שרוצה, לפחות מאלה שפה, היו לנו כבר מפגשים שהיו עמוסים בקהל, אז לפחות מי שפה,
תשלחו בקשה או רצון לזה, נראה באמת כמה איפה הגביניות?